למה האיש זרק את השעון מהחלון? הוא רצה לראות איך זמן אף. השבוע נשאלתי, מהו ההגדרה של משהו בעל ערך? אז עניתי שאני חושב שההגדרה הטובה ביותר היא כדלקמן. משהו שהוא חיוני, אבל זמין רק בכמות מוגבלת. ונראה לי שאחד הדברים הכי עיקרים שיש לנו זה זמן, כי אנחנו צריכים את זה, ואנחנו תמיד מרגישים שאין לנו מספיק מזה. ולכן השאלה היא, האם אנחנו מתייחסים לזמן שלנו בכבוד שבאמת מגיע לו? האם אנחנו מזהים את הערך שיש לזמן? הנה מבחן פשוט. בשני הדברים הבאים, איזה גורם יותר כאב? אחד, הפסד של 10,000 פאונד. שניים, בזבוז של יום מהחיים. לרוב האנשים, ההפסד של 10,000 יהיה לה השפעה יותר גדולה. כפי שאומר פתגם יהודי ישן, אדם דואג על איבוד דמיו, ואינו דואג על איבוד ימיו. וזה חבל, כי כסף יכולים תמיד להרוויח שוב, אבל הזמן האבוד לעולם לא יחזור. על מנת להבין מהו הערך של שנה אחת, שאלו תלמיד שנשאר כיתה. חודש אחד, שאלו אמא שילדה פג. שבוע אחד, שאלו עורך של עיתון שבועי. שעה אחת, שאלו אוהבים שמחכים לפגישה. דקה אחת, שאלו אדם שפספס רכבת. שנייה אחת, שאלו אדם שניצל מתאונת דרכים. על פית שנייה, שאלו את הספורטאי שהגיע מקום שני וזכה רק מדליית הכסף. עכשיו נכנסנו לתקופת העומר, זו תקופה של 7 שבועות, שבה אנו מצווים לספור. כל המצווה מורכבת רק מספירה. המסר של המצווה מאוד ברור, חשיבות הזמן. לעצור פעם ביום, להעריך את המתנה היקרה הזו שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, מתנת הזמן. יהי רצון שנלמד להעריך את הזמן ולהפיק את המרב מכל רגע. שבת שלום.